1945. אירופה בלהבות, הרס וחורבן. סוף מלחמת העולם השנייה. מתוך ההריסות מגיחות החוצה העדויות על מעשי הזוועה הנאצים. הולכים ומתבהרים ממדיה של שואת היהודים. הבריטים בארץ ישראל מגבילים את עלייתם של היהודים שרידי השואה. ההנהלה הציונית מחליטה זו העת להיאבק בהם למען עלייה חופשית ונגד הגבלת הזכות לרכוש קרקעות. לרוב רובו של היישוב היהודי היה ברור שלא יהיה מנוס משימוש בנשק במאבק נגד הבריטים. היה ברור גם שהשימוש בנשק חייב להיות מבוקר בבחינת עוד כלי בידי המדינאים. רק מיעוט קטן וקיצוני ביישוב היהודי אז צידד בפעולות טרור נגד הבריטים. לונדון, יולי 1989. הזיכרונות מימי המנדט בארץ ישראל, פלסטיין, לא התקהו. הצד השני, הבריטים. לורד מרטין צ'ארטריס, שעמד בראש המודיעין של הצבא הבריטי בזמן המאבק. My memory of it is that the Haganah, the Urgun Haganah, and the Palmach, which of course was a corps d'élite, the Haganah, were what we considered in the army to be the respectable Israeli army. We knew that the Stern Gang and the Irgun were minorities, so therefore their actions didn't carry the same implications for official Zionist policy. פרק נוסף במאבק בנשק נגד הבריטים, המאבק הרצוף. עיקרו החרפת הלחימה בבריטים לשם פגיעה במתקנים המסמלים את שלטונה של ממשלת המנדט. ליל הרכבות, נובמבר 1945. ליל המשטרות, פברואר 1946. ליל הגשרים, יוני 1946. שלושה מבצעים מתוך עשרות שביצע הפלמ"ח נגד הבריטים. One morning I woke up, and I've heard you talk about Black Saturday. This would probably be Black Friday if it was a Friday. But that morning, there were 100 individual separate acts of sabotage against British institutions, including the cutting of the railway line, all on one night. That must have been the work of the Haganah. It couldn't have been the work of the extremists, because it was so widespread. That must have been Haganah's doing. Again, it would seem to be within the canon of, as I understand it, of Haganah, in that no one was killed in those 100 acts. תחנת הרכבת בירושלים הייתה מטרה אחת מתוך יותר מ-150 שחובלו באותו הלילה, 1 בנובמבר 1945. ליל הרכבות או מבצע מסיבה היה תגובה על דברים בגנות הציונות שהשמיע שר החוץ הבריטי דאז, ארנסט בבין. המטרות שנבחרו, מסילות הברזל ומתקנים הקשורים בתנועת הרכבות, כדי לפגוע ביכולת התעבורה של הצבא הבריטי. ליל הרכבות גם המחיש לבריטים שמולם עומד כוח המסוגל לבצע הרבה פעולות בתזמון מדויק בכל רחבי הארץ. התחנה הזאת היא מוכרת לאנשי הפלמ"ח ברמת רחל כמו כף היד, כי אנחנו היינו פשוט עובדים פה בתחנה. כל הסדר היום והחיים והמסילות והמרחק שלהם והגדר, זה הכל היה בידיעה מוחלטת שלנו. התחנה בירושלים הייתה נתונה תחת שמירה. מניחי חומר הנפץ, רעננה ועוזי נרקיס, ידעו שיהיה עליהם להערים על השומרים כדי לחדור פנימה. טוב, נסענו באוטובוס כולנו, ירדנו על יד הצפצל, ונשארנו שם, איך אתה אומר שקוראים לו? דני. דני מהרזרבה, ואנוכי היינו צריכים להיות בהבטחה. בתור זוג נאהבים, דבר שידוע שהיה נהוג בפלמ"ח, שהכל הלך כאילו לכאורה זוגות נאהבים. התפקיד שלי היה להביא להם אוטו, שהם יוכלו לסגת איתו. אני יודעת שבשעה מסוימת הייתי צריכה להביא את האוטו, פה פעם היה בית חולים למצורעים, משהו כזה. בפינה הייתי צריכה לעמוד ככה, בפינה נסתרת, ופשוט לחכות להם. בשעה היהודה קפצנו מעל הגדר, אני חושב שהיה עוזי ואני, והנחנו את חומר הנפץ, שפשפנו בקופסת הגפרורים,
והפתילים התחילו לבעור. השומרים לא ראו את מה שהתרחש ממש מתחת לאפם. דקות לפני הפיצוץ הצליחו רעננה ואוזי לחמוק מהתחנה דרך פרצה בגדר המערבית. התאחדנו עם הזוג הנאהבים ורצנו עד שפגשנו את שולה שהייתה שבאה במונית. ואז נדמה לי, בהתחלה כך שהתחלתם לרוץ, נדמה לי אף שמענו את ההתפוצצויות. והם נכנסו לטקסי, אני לא יודעת אם הוא שאל שאלות או שהוא הבין, כי היו אז תקופה כזאת שמי שהיה לו ראש היה מוכרח להבין מה שבדיוק הלך. עוד מטרה שחובלה באותו הלילה בליל הרכבות, מפגש של מסילות ברזל בתחנת הרכבת בחיפה. משימת החבלה בתחנת חיפה הוטלה על שני פלמחניקים, ישעיהו בודילבסקי בודי ושאול ביבר. בודי ושאול יצאו לפעולה מקיבוץ יגור דרך ביתם של בני משפחת חלמיש בבנימינה. בית חלמיש שימש אז כבסיס יציאה לפעולות רבות של הפלמ"ח. הבית הזה שימש כמקום מפגש ומחסן, שבו היו מרוכזים חלקי לבוש, ופה היו באים החבר'ה פלמחניקים או אחרים, מחליפים את הבגדים ויוצאים לפעולה. פה היה להם, בבית היו נכנסים, מקבלים קצת כיבוד לפני שהיו יוצאים, קצת מצב רוח טוב, מחליפים בגדים, עוברים, עולים, יוצאים לכימון תחנת הרכבת ויוצאים לפעולה. לפעמים היו גם מחסנים כאן, זה היה כאן סליק, של גם חומרי נפץ או חומרים אחרים שהיו קשורים לפעולה שלהם, היו מקבלים את זה כאן. יש לנו בבית למטה מרתף, במרתף היו מצטיידים, יוצאים לפעולה. בתחנת אטלית המתינו לרכבת העושה דרכה לחיפה שני אנשי פלמ"ח מחופשים לפועלי רכבת, כשבידם סלי קש ובתוכם כיכרות לחם בהן הוסתר חומר הנפץ. תחנת הרכבת בחיפה הייתה מוקפת אז במחנות של הצבא הבריטי ורחשה פעילות של חיילי הוד מלכותו. חיפה מרכז שלום, הרכבת שהגיעה זעתה מתל אביב ממשיכה למוצקין, עכו ונעריה. בודי ושאול לא ירדו אל רציף הנוסעים הרגיל. בחסות החשיכה הם חמקו אל אזור המסילה כדי להניח את חומר הנפץ ולהפעילו. מה שעזר להם שלא לעורר חשד אז, היו פועלי רכבת נוספים שנהגו לקצר דרכם בנתיב הזה. אני מבין שזה המקום שבו הנחתם את החומר. זה המקום שבו היה חיבורי המסילת הברזל, בו התמנו את כיכר הלחם שבתוכו היה חומר הנפץ, והפעלנו את פעולות השייה. פעולות החבלה הרבות בליל הרכבות הפתיעו והדהימו את מפקדי הצבא הבריטי בארץ ישראל. בפעולה אחת מתוך כ-150 במבצע ליל הרכבות השתתפו גם יחידות של אצ"ל ולח"י, אשר צורפו באותה עת על ידי ההגנה לתנועת המרי העברי. פעולה כלל ארצית נוספת, ליל המשטרות, פברואר 1946. מפקדת ההגנה הטילה על הפלמ"ח לפשוט בלילה אחד ובאותו הזמן על 4 מחנות של ה-PMF, Police Mobile Forces. מבנה המשטרה ליד החוף של כפר ויטקין, אחת מ4 המטרות שנבחרו, שימש מפקדה אזורית של ה-PMF, יחידת עילית ניידת של המשטרה הבריטית. הלוחמי הפלמ"ח הוטל לחדור אל המחנות של היחידה הזו, שהייתה ידועה בקשיחותה, ולחבל בשריוניות ובכלי רכב. את אנשי ה-PMF תיאר אז יגאל אלון בכינוי בני הבליעל של הצבא הבריטי. נוכחנו לדעת שיש גדר שמקיפה את המחנה, גדר רשת, שהיא שמורה היטב היטב על ידי סיורים תכופים של שריונית עם פרוז'קטו, ובערך רבע שעה לוקח עד שהוא משלים סיבוב, וזאת פעולה שגרתית. הזמן שעמד לרשות הפורצים אל המחנה היה קצר מאוד, עד לשובה של השריונית המפטרלת.
החוליה חותכת את הגדר ושומרת על הפתח. נכנסים החבלנים ונכנס כוח האבטחה. החבלנים צריכים להדביק את החומר נפץ פלוס האפרונות המשיים על השריוניות. כוח האבטחה נכנס פנימה ומבטיח את אזור הפעולה, ומפקד הפעולה עם חוליה קטנה נכנס גם כן. הפעולה מתבצעת במהירות עצומה. היא מתבצעת בלוח זמנים מדויק, מפני שהיינו צריכים לנתק את החשמל בדיוק בשעה 12, מועד הפעולות בכל ארבעת הפעולות. על עמוד החשמל יושב בחור ימאי, אני זוכר אותו עד היום, בשם יונה פדר, שקיבל את כל ההנחיות מאנשי החשמל של האזור פה. ב-12 בלילה השריונית עוברת, החבלנים נכנסים, קצת כמה דקות לפני זה, והוא מנתק את החשמל בזמן. החבלנים עשו דרכם לכאן, אל הרחבה הזו, כשחומרי הנפץ על גבם. אז היה זה מגרש החנייה של השריוניות וכלי הרכב. אני חושב שהייתה לנו קצת אכזבה בקשר למספר השריוניות. מה שאני זוכר, היו שם איזה 5 או 6, ואנחנו התכוננו בערך ל-10. הפעולה בוצעה במהירות ובלא תקלות. אחרי שהשלימו את משימתם, היה על הפלמחניקים לסגת ולהיעלם במהירות מהאזור. יצחק שדה אמר שאנחנו צריכים לסגת מה שיותר רחוק. אז היו מקרים, בעיקר אצל הלחי ואצל האצל, שנתפסו אנשים בזמן הנסיגה. נדמה לי שזה היה אחת ההערות שאנחנו צריכים... ואז נקבע היעד של הנסיגה לרעננה. המרחק הוא עצום. נתיב הנסיגה עבר בין פרדסים, ובערוצו של ודי פליק הוא נחל פולג. לאורך הנתיב כמעט ולא היו אז יישובים יהודים. הלקוח היה לנוע באסתר כדי שלא יתגלה על ידי הבדואים בסביבה. בתאום מראש יצא טרקטור כדי לטשטש את עקבות הלוחמים. בפעולה בכפר ויטקין השתתף גם בני מהרשק. בני מרשק מצטרף לכוח שלי, הוא בא עם מזוודה קטנה ומצטרף לכוח שלנו, ולא מניח את המזוודה אף רגע אחד לכל אורך הדרך. וכשהגענו לרעננה, לגבעת חן, הלכנו להתרחץ קצת, הסקרנות שיגעה אותי, מה יש במזוודה, פתחתי אותה. הייתה שם חולצה לבנה ומכנסיים עם קנייץ' כאלה, וניירות שמכינות את עצמו לזה שאם יהיו הרוגים, אז הוא מיד עושה הלוויה גדולה, ורק גמר להתרחץ, הבחור לקח את הרגליים, רץ לתל אביב, לשאול אביגור, לאליעזר שושני, וסחב אותי ועוד אנשים להתחיל לטפל בהפגנה. מודעות להפגנה, הכל. בעקבות בחמש בבוקר, בחדשות שמענו כבר שהיו הרוגים, 4 הרוגים בסרונה. אני חושב שהיה משהו מאוד דומיננטי בפלמ"ח בקשר לפעולות האלה, וזה היה מה שקרה בסרונה. וזה העיב מאוד מאוד על ההרגשה, ולכן ההצלחות האחרות הן לא כל כך עלו בסדר היום או בזה. נדמה לי שזאת הסיבה, שאני לא זוכר שזה עשה משהו מיוחד, כי גם עלינו, עם כל ההצלחה, מה שהיה בסרונה זה היה בשלנו שוק נוראי. הכישלון בסרונה, אחד מארבעת היעדים בליל המשטרות בפברואר 1946. כישלון שהותיר פצע עמוק שלא הגליד עד היום הזה. זה רדף אותי הרבה, ועצם העובדה שזה רדף אותי, אני כל שנה עולה לקברם של 4. אני לא יכול שלא ללכת לקברים של 4 האלה. יש לי שמה חלק.
תסלחו לי שאני... אבל גם אחרי 50 שנה. אני זוכרת ארון שלי התלבש, ושהיה מתלבש לצאת לפעולה, אני ידעתי שהוא יוצא לפעולה. הוא יצא, אני יצאתי אחריו, והיה לי הרגשה לא טובה. אמרתי, אתה יודע מה, תחזור מהר. הוא הסתובב, אמא, אף פעם את לא אומרת, תחזור מהר. מה קרה לך הערב? אמרתי, לא יודעת, תחזור מהר. והסתכל עוד הפעם. מה קרה לך, אמא? למה את אומרת תחזור מהר? הרי את תמיד אומרת, גיבורה. לא יודעת, יש לי הרגשה לא טובה, תחזור מהר. והלך, ואני, אותו הלילה, פתאום אני שומעת יריות. בלב ליבה של העיר תל אביב, אז בגבול המזרחי שלה, הלך כוח שהורכב מאנשי הגדוד השני של הפלמ"ח ויחידת חיל השדה חיש התל אביבית של ההגנה, בדרכו אל מפקדת ה-PMF בסרונה, היא הקריה של היום. הכוח איחר לצאת, שובש לוח הזמנים כי הנשק שהובא מהסליקים היה מלא גריז ושמן. ניקוי הנשק והכנתו לפעולה גזלו זמן יקר. ליד גדר הקריה היה ברור שהבריטים ידעו כבר על הפעולות האחרות, והם היו מוכנים היטב לקדם פני מתקפה. הם עשו לנו מלכודת. עיבוד לדעת. הם כבר יודעים שאנחנו צריכים מאיזשהו צד לתקוף. והם נותנים לנו להיכנס פנימה. הספקנו עוד להתקדם 100 מטר בערך, התחילה אש תופת. למרות האש, למרות הנפגעים, המשיך הכוח בדרכו דבק במשימתו באומץ רב. היה זה מפקד הפעולה דני מס, שדחף וזירז את הלוחמים להמשיך ולבצע את משימתם. שמעתי את דני צועק, קדימה חבר'ה, אחריי, ממשיכים. והוא התחיל לרוץ והגיע עד אלינו, ואמר, חבר'ה, אתם ממשיכים וצריך לפוצץ. הוא ידע להשליט את המרות שלו. מילה או שתיים, לא הרבה, הוא לא דיבר הרבה. ובאמת ברגע הקריטי, הוא הציל את המצב. לדעתי, זו הייתה טעות. וזה אמרתי לו, גם אנוכי, גם אמירם בלינקוב, אני לא זוכר מי עוד היה שם שהיינו, נדמה לי זלמן כהן היה, זומק קראנו לו. אמרנו את מה שאמרנו. לא קיבל. קיבל הוראת ביצוע, הוא לא ביטל. וזו הייתה פשלה בסופו של דבר. זה היה, נדמה לי, 4 הרוגים הראשונים. החבלנים הצליחו לחדור עד למגרש החנייה הזה ולהטמין את חומר הנפץ מתחת לשריון